בנימין נתניהו היקר. לברזיל יש היום עריץ כנשיא, שהוצא מהכלא באותו אופן שבו נבחר, על ידי בית המשפט העליון הפדרלי, לכן דעתו של העריץ אינה משקפת בשום צורה את דעתו של העם הברזילאי. באופן מסורתי, המולדת שלנו היא מדינה שלווה מאוד. מלבד מלחמת פרגוואי, שנלחמה כשברזיל הייתה אימפריה, ארצנו הייתה מעורבת במלחמות מעטות, ולאחרונה שימשה רק כתמיכה למדינות שלחמו במלחמת העולם השנייה נגד ציר הרשע. המלחמות שלנו הן פנימיות. בשל חוסר אומץ, הפשע המאורגן והסחר בסמים מתקדמים כמו שלא היו מעולם בארצנו. העריץ ששולט בארצנו חוגג בבתי הכלא שלנו. ארגון הפשע החזק ביותר במדינה, PCC, כבר הכריז על תמיכתו בו. המלחמה האחרת שלנו היא נגד הרעב. בעוד אלפים חיים ברחובות בלי מה לאכול ומיליונים לא מסוגלים לאכול כמו שצריך, הפוליטיקאים שלנו חוגגים בכספי ציבור והחיילים שלנו הם חלק מהחגיגה. העם שלנו איבד בהדרגה את חופש הביטוי שלו. יש לנו כבר אסירים פוליטיים, זכויות פוליטיות שנלקחו מאנשים שמתנגדים לממשלה הנוכחית, עיתונאים שנמלטים לחיות במדינות אחרות, בין כל כך הרבה בעיות שקיימות רק בממשלות עריצות. אבל בניגוד למה שרבים חושבים, אנחנו לא חיים כאן בדיקטטורה של שופטים. והתשובה לכך פשוטה מאוד, אין דיקטטורה בלי נשק. הבעיה שלנו היא שהכוחות המזוינים שלנו שותפים לכל זה ואינם מודאגים כלל מהעם הברזילאי. למרבה הצער, הכוחות המזוינים שלנו הם חלק מהבעיה ולא הפתרון. העריץ שלנו, שדיבר כל כך הרבה שטויות נגד ישראל ואנשיה, הוא אנאלפבית עני. הוא חי מבורות של 60 מיליון אנשים שחיים בעולם נפרד וחלק גדול מהם מתקיים מרווחה. הם, לרוב, בורים, טיפשים. הם לא יודעים להבדיל בין אום לבורג. הדיספוט לולה, בנוסף להיותו אנאלפבית, הוא גנב. הוא שדד את כל המדינה וממשיך לעשות את אותו הדבר לקבוצה שלו. אף יצור חי לא ניצל במפלגות הפועלים, שם אף אחד לא עובד וכולם גונבים הרבה מהמדינה שלנו. בית המשפט העליון הפדרלי שלנו מורכב ברובו מאנשים מושחתים. הם מתנהגים כאילו היו שלוחה של הממשלה. גם לי, כמו לרבים כל כך, נמאס מהמדינה שלנו. העם שלנו לא ראוי למדינה שההיסטוריה נתנה לנו, למרבה הצער. האנשים הטובים של ברזיל תומכים בישראל והם בעד המאבק שלה ושל אנשיה בטרור. אנו יודעים שאדם בתפקידך נתון לביקורת והחלטות קשות. אבל אנחנו גם יודעים שהטוב תמיד מנצח את הרע ואנו כאן מתפללים למען עמך ומבקשים מאלוהיו הטוב שישמור עלינו מפני הרוע, ושאזרחיך, בני ערובה של טרור, ישוחררו בחיים. כשם שנשיא אל סלבדור, נאיב בוקלה, ניצח את האלימות ששלטה בארצו, הוכיחו לעולם, בהבסת חמאס, שאפשר להביס את הטרור. יהי רצון שיתערב ויתערב בחיי כל הנאמנים לו. אני באמת שומר על המדינה שלך ואנשיה. נעבור את כל זה.